דברים מעניינים, הרב גרוסמן, רב גרוסמן, רב של מגדל העמק, ידוע בפעילות הרבה שרצה, שלא פעילות מאוד מאוד חשובה, וזה מה שאומר בהרצאה ארוכה למעשה, בעוד 2000, על המצב כולו, מה שזור בדברי חז"ל, בחבלה, במדרש, בתלמוד. כל מה שהוא אומר זה, הוא אומר, אני מאמין שבחודש משנה שנה נתחיל עם השיח לגאולה. זה הדברים שהוא אומר. עכשיו נראה את הטבלה, טבלה מאוד משמעותית כפי שתראו לבד, טבלה שמופיעה בספר אחד, ספר שמות ב' מסוף פרק י' י' וקצת פסוקים י' ב' מספר האותיות של הדילוג כתוב למעלה 45, 45 זה גמת הגאולה, אולי זה באמת מחמש לגאולה, פלאי פלאים. בכל זאת נסתכל טוב בטבלה, נראה שבעצם כל הפסוקים פה, כמעט כולם, עניין של פסח, כן? פסח, אליהו, וממש כל הפסוקים, החודש הזה, לכם ראש חודשים, ראשונו לכם לחודש השנה, וידוע מפוסר המדרש שאומר על המילה הראשון, מתייחסת ל... המילה מתייחסת לעשיו, אבל גם למשיח נקרא הראשון, את המקדש ראשון, נו, את כל הדברים האלה נקווה שנראה בקרוב. בכל זאת, הפלאי פלאים זה ההופעות של הדברים שאתם יכולים לראות פה, שטח מאוד קטן, רק 45 דילוק, כלומר מאות לאות, והמעניין ביותר, כמו המילים, ונראה אחר כך, הסבר על הטבלה, ונראה שההופעות של המילים מינימליים, קישות הכי טובות כל התורה, שעושה את הטבלה מאוד משמעותית, ידוע מפורסם, דוקטור רוטנברג, מדען שבא מרוסיה, ופרופסור ריפ סירה לו את התופעה של הקודים, בדק את זה, אפילו יוציא ספר הזה באנגלית אולי סטרוס, והוא טוען שמינימלי פגישות הכי טובות יוצא דברים את סטטיסטיקה, סטטיסטיקה אפשר לעמוד, כמו שמקיי, שיראה את חנוך כביכול במלחמה ושלום, אבל המילים שהוא מצא חסרות אותיות, לחשמונאי בלי ו' בלי נון, בלי א' ו' וחנוכה בלי ו'. יכול להיות, האדם הפשוט של המתבונן, נראה לו שבאמת, אבל כשרואים את זה טוב, אנחנו נבואים את כל זה בספר שעשינו פרופסור הרליק, באנגלית, תורה קוד, Glimpse into the Infinite, עם פרופסור ריפס, הראינו בדיוק את הטבלאות האמיתיות והלא אמיתיות. בכל זאת, מה יש לנו פה בטבלה? כיוון המצב שלנו היום, אם כן אתם רואים פה, ממש לא יאומן, ישראל, אתם רואים פה, ישראל והערבים במלחמה, זה מה שיש לנו היום, ואפילו התאריך מופיע פה, ה-תשפ"ד, זה השנה, האמת שאפילו זה מ-ה-תשפ"ד, שעושה את הטבלה יותר משמעותית, נראה את כל זה, בכל זאת, הנה יש לנו ממש פגישה מאוד משמעותית של ישראל, הערבים במלחמה, לא ספק, אנחנו במלחמה עכשיו. נו, מי המלחמה? דאש, מיד נראה שהדאש הזה זה מינימלי שני לספר שמות, נראה אחר כך את הניתוח, כן, כלומר מכל ההופעות של דאש, פה זה המקום השני. יש לנו פה ישמעאל, כמו נכון נגד ישמעאל, מה הכל זה ישמעאל, האיסלאם, דאש, החמאס שמופיע פה גם, נראה, גם חמאס מופיע, מה קצת רחוק, אבל נראה שהכל משמעותי, כן? כל אלה לא ספק איסלאמים,
אתם רואים פה עם האסלאם, אסלאמים, לא יאומן. אסלאמים, תכף נראה גם שזה משמעותי. ישמעאל בלשון עתיד ידוע, מה שאומר פקד רב אליעזר, שלפני ביאת המשיח, ישמעאל יעשו שרות נוראות, וישראל, ישראל יזרקו, תעלו וישמע כל נעקתם. ידוע מפורסם השאלה ששאל רב אליעזר. מה זה ישמעאל בלשון עתיד? זה על, צריך להיות על שם העבר, שם שמע לקולה, לקולו, לקול, האמא, מה זה ישמעאל? אז אומר, פקד רב אליעזר, לפני שיותר מ-2,000 שנה, אפשר לראות את זה, להוריד באינטרנט, אני חושב. פקד רב אליעזר, פרק למד, למד א', כן? הוא אומר שישמעאל יעשו שרות כל כך נוראות לישראל, שישמע כל נעקתם, לא. ננסה גם לשמוע, לעשות תשובה, היות והביטוי של נעקתם זה בפסח, במצרים, גם בשמע השם מכל נעקתם, השם שמע את נעקתם של בני ישראל לשרות הנוראות, ונו, הביא לגאולת מצרים, נקווה שכך יהיה עכשיו גם. בכל זאת, הפילי פלאים זה, שמופיעים פה הכל זה עניינים של פסח, כן? פסח אליהו, והחודש הזה לכם חודשים, ראשון לכם לקושי השנה. ידוע מפורסם שם, באר משה מבין, שהחודש הזה לכם זה גימת המשיח בן דוד. מקווה שכך יהיה כמובן. יכול להיות מה עוד יש פה, וזה מאוד חשוב. מה עוד חשוב פה זה, ידוע מפורסם שיש קליפות, והם הכוחות, לצערנו, שמביאות את כל הצרות לישראל. ועל זה מתפללים 3 פעמים ביום, עשה ב-18, עשה מן יגון והנחה, מבקשים הקדוש ברוך הוא להסיר את הקליפה של המייללת, למד יוד למד טוב, שזה קליפת התאווה, מקור להרבה צרות לישראל, מחבלים, ויגון והנחה זה גם הסם, הסם סמך א' למד שחזל, אומרים שזה סם, כל, הוא רוצה לשמות עיני כל בעולם, זה השמאל, כלומר, זה כוח של כפירה, של המלאק, שלא רוצה אמונה, לא רוצה שבת, לא רוצה צניות, לא רוצה צהרה, כמובן. לכן הוא נקרא סם כל, והשמאל כמובן קשור לזה, נו, אתם רואים בארץ, השמאלנים, לפיד וזה, לא רוצים שבת, לא רוצים קדושה, לא רוצים צניות וצהרה. בכל זאת, זה מה שמופיע. כן, הוא מופיע פה, הסם מופיע פה, אפשר לראות אותו שהוא מופיע, האמת שהוא מופיע אפילו בדילוג מאוד מעניין, דילוג של המילים הם צר, כן, צר, סם כל, כן, נסעתי קצת למטה, אבל יש לכם צר, הצורר של ישראל, כמובן בשמיים, צר סמכל, זה המלאך של המלאק, של הערב רב, של כנגד התורה, כנגד ישראל, של איראן. הנה, צריכים פה בשחור את איראן, איראן מופיע פה, כן? ואפילו המנאי מופיע פה, המן של היום. ותראו מיד בניתוח של הטבלה שההופעות האלה מאוד לא פשוטות, כן? לא, תראו, מינימליים. אם כן, יש לנו פה את איראן במענאי, אל תשכוח שכל זה בדילוג של 45 אותיות, כלומר, זה היסוד, כלומר שיש 2 שורות, אז יש יותר, כן, אבל בכל זאת, הכל היסוד הוא 45, כן? ומה עוד יש לנו פה? יש לנו פה את דאעש, כן, כמובן, יש לנו את החמאס, כן? את המקור איראן, כן, המיירת והסם. המנאי, ידוע, הרי הקדוש אומר, מה זה המן? אותיות גבורה. מאוד קשים לישראל, זה ממנון, ידוע שיש 5 גבורות, זה מן ספח, אותיות הסופיות. לכן בראשון הרבה, ממש, שפרצה מיד אחרי זה מלחמת גוג ומגוג, שראינו, והרבה דעות שזה כך, ואגם לבין אומר שתפרוץ בבוקר.
בכל זאת, הכנו חמש פעמים את האבות כנגד חמש הגבוהות האלה. ככה כתוב ידוע. אם כן, מה יש לנו פה? יש לנו לצערנו את השלילה של ישמעאל, של דאעש, כן, של החמאס, של איראן, המנאי, כן? כל אלה כנגד ישראל, כפי שאומר רב צדוק הכהן, כן, המלאק וגור, כולם נגד ישראל, וזה מה שהתגלה לפני ביאת המשיח, החושך לפני האור. כל זה, יש לנו גם פה תקווה, יש לנו פה את בן ישי, דרך אגב, זה אותו דילוג, כן, רק פשוט מאוד, בגלל שהטבלה היא מצמצמת בצורה אחרת, זאת אומרת, יש פה את בן ישי, כן, זה אותו דילוג. ויש לכם פה, מאוד מעניין, יש משיח, פעמיים, מאוד מעניין, זה אמנם לא כך דילוג מעניין, כלומר, מבחינת מספר אולי הדילוג שמופיע בכל זאת, הוא מופיע בשילוב האות שין, אתם רואים משיח בשחור, האות שין, ראשון, בדיוק שהמדרש אומר, ראשון מרמז למשיח, מרום ראשון, והבית המקדש, מרום ראשון מקדשנו, רואים? מעניין, יש לך עוד פעם, מופיע פה משיח באדום, מהחד של מלחמה, טוב, זה מה שבעצם המטרה של המלחמות והצרות לישראל, להביא אותם בתשובה. כמו שהרמב״ם אומר, אם ישראל לא עושים תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך רצון, גמר בסנהדרין צדיק זין. אפשר לראות את זה, אם ישראל לא עושים תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, היום המנאי, כן? גוזר גזרות קשות להביד, להרוג ולאבד, תרפין נשים ביום אחד, בדיוק מה שקרה עכשיו, ממש. הנשיא הרצוג אמר שזה השואה היום, יותר מ-1,000 ביום אחד, כן, להרוג לבד. זה מה שנסרים לעושים, דאעש וזהו. בכל זאת, מה שמאוד מעניין זה, כפי שאמרנו, יש לכם את האור של בן ישי, של המשיח, ופסח. זה בדיוק הזמן של המשיח ואליהו, זה מופיע פה, ממש מופיע פה כל הפסוקים כמעט עוסקים בעניין של מצרים. ידוע מפורסם שגאולת ישראל בעתיד תהיה כגאולת מצרים, זה פורסם. נו, מקווה שאנחנו עכשיו בתוך המצב הזה. נעשה תשובה ונזכור לגאולה. בכל זאת, כפי שאמרתי, טבלה מאוד מעניינת, ועכשיו נראה את הניתוח המדעי של הטבלה. אם כן, הטבלה ישראל במלחמה. הדילוג 45 אותיות, שזה גאולה, מעניין. עכשיו, מופיע מעט מ-A-TAP של פידל, אתם לא רואים תמם, אבל אני נמצאת בצד השני, אבל היא נמצאת שם, זה מינימלי בכל התורה, בכל התורה כולה. מ-A-TAP של פידל, מופיע פה. הערבים במלחמה, כן, שראינו פה, זה בעצם פגישה מינימלית של ערבים במלחמה. אסלאמים, שאתם ראיתם את המילה אסלאמים, מינימלי שני בשמות, כלומר בספר שמות, מופיע אסלאמים קצת, בדילוג קצת קטן יותר, אבל פה מינימלי שני, צריך לדעת שאם תחשבו על הסיכויים שאסלאמים יופיע בדרך זה, לא פשוט, בכל התורה כולה, זה השלישי מינימלי. וזה בעצם מה שעושה את הסטטיסטיקה ואת המשמעות של טבלה, שמכל המקומות, כלומר, ההופעה של אסלאמים יופיעים הרבה פעם, כן? אבל האסלאמים בדילוג שמופיע פה, זה מינימלי. ישמעאל, אליהו, פסח, אשף, זה המילים שמופיעות פה. הסיפור קשור כמובן, ישמעאל, גאולה, פסח. ישראל, הערבים במלחמה, זה המשפט שראינו שם, כן? כלומר, הפגישה של המילים האלה, ישראל, הערבים במלחמה, זה הפגישה הטובה ביותר בכל התורה. ופגישה טובה זה גם אחד מהתנאים לטבלה אמיתית. דרך אגב, זה הוקר מדעית, הכל הוקר מדעית.
כל זה סרטו תנאים, דש, לא יומן, דש, מה בכל התורה כולה זה מקום שלישי. כלומר, בכל התורה כולה יש הרבה דש, אבל המינימלי השלישי זה בדיוק פה בספר שמות. אנחנו בדרך כלל מתייחסים לספר שזה מופיע, זה כלומר, דש שמופיע פה זה מינימלי שני. צריך לדעת, דש מופיע בשמות יותר מ-100 פעמים, אבל המינימלי זה פה, כן? חמאס, מה שם פה חמאס, מופיע בדילוג. כלומר, עוד אחרות שיש לכם חמאס, אבל בדילוג זה מופיע בשמות, כן? בכל התורה הרביעי, כלומר, מופיע, זה שני בשמות, כלומר, בדילוג של שאותיות מופיע פה, כן, צריך לדעת, חמאס מופיע הרבה פעמים בדילוג, כן, גם יכול להיות יותר מ-100, אבל הדילוג השני, כלומר המינימלי, זה מופיע פה, כל התורה זה רביעי, דאש, עכשיו, יש פגישות טובות, שזה גם אומר דוקטור רוטנברג, שזה אחד מהתנאים לטבלה אמיתית, מדעית, אם כן, יש לכם פה ישמעאל, איסלאמים, פגישה הכי טובה בספר שמות, ושני בכל התורה. כלומר, המילים ישמעאל ואיסלאמים באים ביחד, הכי קרובים אחד לשני, זה בשמות, ובכל התורה כולה יש כנראה עוד פעם, עוד מפגש אחר, וזה המפגש השני. פסח, תשפ"ד, שאנחנו רואים פה, זה פגישה הכי טובה, כמו בכל התורה כולה, פסח. אם הייתה מופיע פה, כלומר מופיעים עוד פעמים, אבל הפגישות הן לא הכי טובות כמו שפה, פה אתם רואים את זה, ממש כן. אם כן, עוד פעם נחזור לטבלה ונראה, אתם רואים, משהו דעת תשכחו שכל זה רק ב-45 עתיות, כן? בתוך זה יש לנו פה את כל זה, ראינו את דאש והאסלאמים, פגישה הכי טובה עם דאש עם אסלאמים, וגם חמאס. חמאס גם, ויחד עם זה, כמובן ההופעה של ישראל ערבים במלחמה פשוט לא יאומן, כן, פגישה הכי טובה של ישראל עם ערבים ובמלחמה, כשהבית אפילו משותפת לשניהם. ואש"ף מופיע גם פה, אש"ף גם דילוג לשתי אותיות, כן, בכל זאת. כפי שאמרנו, אני מקווה באמת שנעשה תשובה, נקיים את התורה, זה כל היסוד פה, כן, הכל מבוסס על תורה, ושמירת התורה והמצוות היא שתגן עלינו. כן, טבלה מעניינת, מאוד משמעותית, ומלמדת שקודם בתורה זה לא סתם, כן, אבל מדענים אומרים אם זה נכון, זה הגילוי המדעי הכי גדול. ומכתבים, דורון ביסטנג, יש את המכתבים בעצם גם מפורסמים, של הרב שלמה פישר, עם ההסכמה של הרב שלמה זלמן אוירבך, ומכתבים של הרב סילמן, ואני בעצמי מאוד הייתי קרוב לרב אלברשטיין, והוא בדק את זה וראה את זה ואמר לי, אתה מוכרח ללכת עם פרופסור ריבש לפרסם את זה. תורה מן השמיים, אמונה. בזכות האמונה יצאו ישראל למצרים, בזכות האמונה נצא מהגלות הזאת של ישמעאל. כל הטבלה מעניינת מאוד, וכפי שאמרתי, לבדוק את הדילוגים, פשוט זה לא יאומן, כן, מינימלי עם פגישות הכי טובות. טוב, זה בדיוק מה שצריכה להיות טבלה של קודם בתורה. נו, שרינו משום מה, אני לא יודע מדוע, אותם שעוסקים בקודם לא מפרסמים את זה יותר, אולי הם קצת מיואשים, שאנשים רואים את האמת בעיניים, אבל קשה להם לשמור את השבת, לשמור את התורה, כן? אז לא רוצים להבין בקודם. לכן אצל גויים יותר קל, וברוך השם, ידוע שהגויים הראו את זה, ה-BBC, ישירי שנל, אנחנו עשינו בלוס אנג'לוס עם פינלייט, טלוויזיה תראו איזה שם הגויים, כנראה לא אכפת להם כל כך, נכון, יש שבע מצוות ולא שום דבר.
היהודי קשה, שבת, צניעות, יותר מדי קשה, לא? יותר מדי קשה, אז אתם רואים איזה מצבים יש לנו היום. כן, ניתן השם באמת שנחזור בשבילה שלמה, שנזכה במהרה לביאת המשיח. כן, פסח, זמן של אליהו במשיח. הנה הרב גרוסמן, ראיתם הרב גרוסמן אמר שכך יהיה, נו, נקווה שכך יהיה. אמנם היו תקופות גם שאמרו שיהיה, אבל כנראה את החסרה תשובה, הרמב״ם אומר, עושים גמרא, שאם עושים תשובה, מעמיד למלך קשה כאמן ועושים תשובה. מעשיך את התשובה, ככה בפי הרמב״ם, ככה הוא פוסק. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית, ומעניין, כל זה בעניין פסח, ממש כל הפסוקים פה, קורבן פסח. מכן, מקווה באמת שנזכה, כדאי שכבר לפני זה נזכה, ולחכות מי יודע עוד כמה דם ישפך. נו, כדאי לעשות תשובה מהר, אם עושים תשובה מהר, אז כבר זוכים עכשיו. אבל מה נעשה, השטן חזק והשמאל, והערב רב לצערנו, מה נעשה? עושים הכל נגד התורה, נגד הקדושה, נגד השבת.